קדימה צורן הינו יישוב איכותי, מאוחד מזה כ5 שנים, השוכן בשרון. התלווינו ליום ביישוב עם מיקי אקרמן, מועמד לראשות המועצה. שלום מיקי. שלום. אנחנו מתארחים אצלך בבית. אתה מועמד לראשות המועצה של היישוב קדימה צורן. מי אתה, מיקי אקרמן? בן 49, נשוי לרונית, אב ל3 ילדים, גיא, ליאת ועמית, תואר ראשון במנהל עסקים, ו22 שנה בתחום המערכות מידע, ניהול פרויקטים, מחשבים. יצאנו לפגוש תושבים ולשמוע מה דעתם על הנושאים החשובים להם, חינוך, ביטחון ואיכות חיים. מה שאנחנו מרגישים שאין לנו אבא ואמא בנושא החינוך. אין לנו כתובת בנושא החינוך, אין מי שיוביל את הנושא הזה. הבן הקטן שלי בחטיבה הצעירה והבת שלי בכיתה ד'. היא מסיימת ב12:45 את הבית ספר, מגיעה הביתה. אין לה מסגרת של לימודים ארוך. ולך בתור אמא עובדת אני מבין שזה חסר. מאוד. חטיבת הביניים שנמצאת כיום גוונים, אנחנו נרחיב אותה לילדי קדימה צורן, והתיכון עצמו בחלק הצפוני של רמת אמיר יקום התיכון לילדי קדימה צורן. יש מספיק כסף בקופה וצריך לבוא ולהריץ את זה מיד. ב-14 שנים האחרונות המצב הלך והידרדר. הרבה מאוד התפרצויות לבתים, כמעט כל לילה. הרבה מאוד גנבות רכבים. הכסף שלנו שאנחנו משלמים בתור ארנונה הולך לטובת השמירה, ומבחינתי אני רואה 0 תוצאות. כיושב ראש ועדת ביטחון, יזמתי והעליתי תוכניות לאישור המועצה, והתוכנית הזאת לא קודמה על ידי ראש המועצה. זה כולל מכלול שלם של פעולות עם מצלמות בהיקף היישוב, סגירת שערים בלילה, דיווח מלא על מכוניות שנכנסות ויוצאות. תוך 1.5 שנה הביטחון מקבל שינוי מהותי ביותר בקדימה צורן. יש פה גן שהוא שנים לא מנוצל. פניתי עשרות פעמים למועצה בגין מתקנים מוזנחים והרוסים ובעצם מסכנים את כל הילדים. יש לך מזרקת מים שעובדת בקדימה 24/7 ביממה, כולל ימי כיפור. פניתי לנציב המים במועצה, פניתי לראש המועצה עצמו. מתבזבזים 5, 6, 8 קובים בחודש, זה שום דבר. כל הנושא של ניקיון, איכות סביבה, גינון, מוזנח בצורה חד משמעית. הגינות לא מטופלות, ההשקיה לא עובדת, ואני כראש מועצה הולך לעשות הרבה שינויים בנושא. אני לא מוכן לקבל את הלכלוך ואת העזובה שיש. יש מכרזים, יש גננים, צריך לוודא שהעבודה נעשית. יש פה הזנחה פושעת. מנהל מחלקת תברואה חייב לדאוג לדבר הזה, ומעליו יושב ראש המועצה עם המנכ"ל, ואם הם לא מתפקדים, ככה נראה היישוב. אף אחד לא בא להסתכל, אומרים לי הכל בטיפול, ועד היום אף אחד לא בא לראות. פנית למועצה בעניין הזה? פניתי למועצה, לא רק אני, כל השכנים, ולא זז כלום. פשוט לא זז כלום. יש פה המון בתים, רחובות שלמים, מוזנחים, הגינה מאחורינו מוזנחת, פתחי הבית מוזנחים. אנחנו הולכים לעשות פה את הפינוי-בינוי, ולעשות מגורים לזוגות צעירים. להפוך את המקום הזה למקום איכותי ויפה, שהתושבים ייהנו מכל רגע. מיקי, תשמע, דיברנו על זה ואמרנו שבעצם תפקיד של ראש מועצה הוא תפקיד שוחק. הוא תפקיד שוחק. למה אתה חושב שאתה, מיקי אקרמן, הכי מתאים לתפקיד? קודם כל, אני היחידי שיש לו את הניסיון המוניציפלי. אסור לנו לתת עכשיו למישהו חדש שהוא טירון ולא יודע. צריך לקחת את המועמד הטוב ביותר שהוא אני, עם הניסיון שצברתי ב5 שנים האחרונות, ולהתחיל מיד לעבוד ולהוביל את היישוב לדרך חדשה. סתיו, ספר לי בבקשה, מה הסיפור על תחנת הלל? תחנת הלל הייתה תחנה של בזק במשרד הביטחון, ממש פה מאחוריי. אנחנו מדברים על אנטנות של 200-300 מטר, אחת הגדולות בעולם. היו פה אנטנות ליד בית ספר, ליד ילדים, ליד בתי מגורים. עשרות מקרים של מוות, עשרות מקרים של סרטן. ניהלנו מאבק שנחשב למאבק הגדול והמוצלח מסוגו בעולם. מה שאתם רואים פה מאחוריי בעצם זה כלום, זה אופק נקי, שזה ההישג הגדול ביותר, אפשר לומר, של מטה המאבק שמיקי אקרמן עמד בראשו. היום יש פה איכות חיים הרבה יותר טובה. אנחנו נמצאים על 2 פאות, פאה אחת פה, פאה אחת מאחוריי,
היה תכנון של היזם להקים פה 200 יחידות דיור. ראש המועצה הסכים על 100 יחידות, התנגדתי, כי זה פגיעה באיכות החיים, הובלתי מאבק עם בתי משפט, עם ועדות תכנון ובנייה, והורדנו את זה ל-60 יחידות. לפני 3 שנים הדואר סגר את הסניף בצורן. זה סניף חשוב ביותר. אני כראש מועצה אפנה ישירות לדואר ודאג שיהיה פה סניף דואר בצורן. אני הולך להוציא את הצריפים הקיימים, להפוך את זה למבנה איכותי יפה, כאשר בעלי החנויות לא אמורים לשלם כלום. הם יקבלו את החנות שלהם, היזם מקבל עוד כמה חנויות, ושאנשים ייכנסו עם עסקים ולעודד אותם. אחוריי יש שטח של 23 דונם, נקים פה 3 בריכות, 4 מגרשי טניס, חדר כושר, מרכז נופש וספורט לתושבי צורן. כנסת ספרדי, לידו התימני ומאחוריכם זה חב"ד, זה 3 קרוונים, שבמשך 12 שנה לא הצלחנו פה היישוב להקים בית כנסת. אני כראש מועצה הולך להקים בית כנסת גדול. תוך מספר חודשים נאשר את התוכניות שכבר ראינו ונצא לפעולה כבר בשנה הראשונה. היישוב הזה הוא יישוב איכותי, הוא אנשים איכותיים, ואנחנו צריכים לעשות את הטוב ביותר לנו, ליישוב שלנו, ולשפר אותו בכל התחומים. מיקי אדם אמין, איש בעל יוזמה, אכפתי, אמיתי. אני חושב שמיקי יש לו את התכונות להיות מנהיג ולהוביל את היישוב, מכיר את הנפשות הפועלות, מכיר את הצרכים ויכול להיכנס מיד לתפקיד. האיש בולדוזר, הוא לא פוליטיקאי, זאת אומרת, אף פעם לא שמעתי ממנו, תשמע, תראה, נראה. הוא בעצם העיף מפה את האנטנות ודאג לבריאות של כולנו. 5 שנים הוא נתן מחייו כדי שהאנטנות לא יהיו בצורן. אני ב-12/11/2008 ראש המועצה הבא של קדימה צורן.